מאז ומתמיד ידיעת המידע על האויב הייתה צורך ביטחוני חשוב מאוד לצבאות ולמנהיגים, על מנת להיות יותר ודאי למצב, לדעת איך לפעול נכון ולתת יתרון בקבלת החלטות. השיטה היא על ידי איסוף וניתוח של פיסות מידע והרכבתם לתמונה כללית שמאפשרת הבנה של פעילויות והיכולות הסודיות של האויב. לוויין, גוף המקיף גוף גדול ממנו. ירח הינו לוויין טבעי. לוויין בימינו פירושו לוויין מלאכותי שהאדם בנה. לוויינים נמצאים בחלל מסביב כדור הארץ ומקיפים אותו בצורה אליפסית, לאורך ולרוחב. כדי לשלוח לוויין לחלל צריך לעמוד בתנאים מסוימים. הלוויין צריך לעמוד בנקודה מסוימת בכדי לא להימשך לעבר כדור הארץ, ומצד שני לא להיזרק לחלל מעצם הגעתו לנקודה זו. לכן צריך לדייק בדיוק ל-35,900 קילומטר בגובה. כאשר הלוויין מגיע לנקודה זו, מספיקה תזוזה אחת קלה כדי לעזור לו להסתובב סביב כדור הארץ, כך יכול לצלם נקודה מסוימת אחת לאורך הזמן. בכל רגע נתון מסובבים סביב כדור הארץ כ-80,000 לוויינים. לוויין ממוצע נשאר במסלולו בסביבות חודשיים עד כמה שנים. בעבר היו שולחים את הלוויין על ידי טיל ששולחים איתו אסטרונאוטים. ללוויין עצמו אין את הכוח הדרוש בכדי להגיע לשם בעצמו. שיטה ישנה הייתה יקרה מאוד, בגלל שלכל לוויין היו צריכים לשלוח טיל וחללית לא מאוישת לחלל. כיום משתמשים במעבורת מאוישת שבה אפשר לשלוח בין 2 עד 3 לוויינים בכל פיסה, וגם המעבורת רב שימושית, כך שאפשר להשתמש בה עוד ועוד. המעבורת מעלה אותם למעלה ושולחת אותם לדרכם. מרגע זה ואילך, הלוויינים מסתובבים סביב כדור הארץ בכוח ההתמדה. מסלולם נקבע בשוויון לא אנכי של שני הכוחות, המשיכה והדחיקה. לווייני ריגוד. לווייני הריגוד יש שתי פעולות, צילום והאזנה. צילום. לוויינים אלו מסתובבים סביב כדור הארץ ומסלמים פסים של כדור הארץ בהפרשי זמנים או עומדים במקום במרכאות מעל נקודה מסוימת. הלוויין כדי לצלם נקודה מסוימת צריך לנוע סביב כדור הארץ ומצלמים אותה כל הזמן בכדי לגלות שינויי זמן של מבנים עם דרוש, עבודות וכו'. על לוויינים אלו מותקנות מצלמות. רמתם של המצלמות אלו גבוהה שמהלוויין מגובה 35,900 קילומטר אפשר לצלם לוחית מספר של רכב בכל מקום על כדור הארץ. האזנה. האזנה לא קשורה אל סיבוב הלוויין סביב כדור הארץ. מטרת האזנה היא לקלוט מידע של תוכן ובעזרת זה לבצע דברים נכון כגון פעילויות צבאיות. לוויינים אלו מצוידים במשדרים טובים עד שיכולים לקלוט שיחות פרטיות של אנשים על כדור הארץ וכמעט את כל השיחות. קהילת המודיעין מספקת מידע חשוב לקהל רחב של משתמשים מאותו צד. מראשי המדינה שמקבלים מידע אסטרטגי, מידע כללי על התמונה ושינוייה, ועד יחידות מבצעיות בשטח שמקבלות מידע טקטי בקנה מידע קטן בסיטואציה הזו. תפקידם של שירותי המודיעין הינם לאסוף מידע ולהרכיב ממנו תמונה אשר יוכלו לתת למנהיגים, כגון אזהרות מפני משברים, סכנות, פיתוחי נשק מסוכן על ידי מדינות אויב, איום מארגוני טרור, מידע בנושאים כלכליים כגון שוחד מסוכן או בכלל ניסיונות להפרת היציבות הכלכלה העולמית. כדי לבנות תמונה מלאה נעזרים שירותי הביון במגוון רחב של אמצעים וכלים לריגול. כשהרכיבו את הפאזל נותנים אותו למי שנזדקק לחומר, כגון רמטכ"ל, מפקד וכו'. אחד האמצעים לריגול אשר הסוכניות משתמשות בו הינו הלוויין. תהליך פרסום החומר של הלוויינים תרם רבות גם למחקרים שונים ולבהירות הערכות לגבי דברים שונים כלל עולמיים בתחומים רבים, משאבים, חקלאות.
וגם במחקרים חברתיים כגון אוכלוסית.